יום שלישי מסתבר היום הכי חזק במדינה אצלכם. גן הקריוקי של המדינה עם 91 FM, רדיו לב המדינה עם אליקו. כל האומנים הערב היה פה איש הלוי, מאור אדרי, עמוס אלגלי, דור כהן הנסיך של הסבו השקת סינגל ועוד הרבה אומנים. אוהבים אתכם, יודעים במה צעירה באמת לכל האומנים שרוצים לשיר בלייב מוזמנים פה כל יום שלישי. זה ליין שאני פשוט מאוהב פה. יאללה יאללה תתחתן, ממי תעשה לי בן, לי תביא כבר נכדים וגם כמה אחיינים. יאללה יאללה תתחתן, ממי תעשה לי בן, לי תביא כבר נכדים וגם כמה אחיינים. כשהתחלתם עם הדבר הזה, ליין הקריוקי של המדינה כאן בדיבר, אתם תיארתם לעצמכם שתהיה כזאת הצלחה? תשמע, אנחנו מספיק שנים בתעשייה ואתה מכיר את הנפשות הפועלות של כולם. בטוח שתהיה הצלחה. מור ג'ירפי, אבי פרטוש, דיבר הרצליה פיתוח, אליקו, שידור חי ברדיו לב המדינה. לא היו דברים כאלה במדינה. זאת אומרת זה היה הימור בטוח. הימור בטוח, מבחינתי הימור בטוח, בטח, בטח. יש פה אג'נדה ברורה מאוד בליין הזה, לתת במה גם לדור הבא, לדור הצעיר. נכון, באמת, כל מי שאוהב לשיר, שרוצה לפרוץ, שמחפש דרך קדימה, יש פה ליין בשידור חי עם רדיו לב המדינה, הוא מוזמן תמיד. נכנס לפייסבוק של הדיבר הרצליה פיתוח או לפייסבוק שלי אבי פרטוש, ובאהבה מקבלים פה את כולם, באמת, יש פה לב רחב, רדיו לב המדינה זה משפחה מאוד גדולה, דיבר זה משפחה של 14 שנה. לי באופן אישי, בגלל שאני גם מנהל אומן, באופן אישי חשוב לי לקדם אומנים צעירים, לתת להם במה, לתת להם שידור חי ברדיו. בתקופות שאני התחלתי, כדי להגיע לרדיו לב המדינה חיכיתי 3 שנים עם אלירן צור מהפרויקט של רביבו. היום כל זמר שרוצה לעלות ולקבל קצת במה, אני דואג לו באופן אישי לשידור. וזה בעצם זה הג'וקר שלכם. זה הג'וקר, כן. יאללה יאללה תתחתן, ממי תעשה לי בן, לי תביא כבר נכדים וגם כמה אחיינים. יאללה יאללה תתחתן, ממי תעשה לי בן, לי תביא כבר נכדים וגם כמה אחיינים. ממי תעשה לי בן, לי תביא כבר נכדים וגם כמה אחיינים. יאללה יאללה תתחתן, ממי תעשה לי בן, לי תביא כבר נכדים וגם כמה אחיינים. המקום הזה באמת חממה לזמרים שחוגגים השקות סינגל ואלבומים. כן, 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 כל מי שרוצה במה. אז יש גם ערך מוסף לליינים פה, זה בעצם כמו הברבי של הסקטור הים תיכוני. בדיוק, אתה יודע מה, עכשיו הבאת לנו הברקה. הברקה, כן. מה השלב הבא אחרי באמת ליין כזה מצליח? השלב הבא קודם כל 19/5, יום חמישי פה בדיבה, נפגש 17 שעות פעילות. יחד עם כל המדינה. כל המדינה. הולכת פה ערב מאוד מתוקשר.